הפתגם התחיל להריבר, זה לא פתגם, זה דרך עבודה. בעצם אפשר להגיד שכל חב"ד היום עומד על הפתגם התחיל להריבר. כל חב"ד, מה אני מתכוון? יש מכתב הרב הקודם בחיליק א', שם הרב הקודם מתאר את המצב, למשל שם, חיליק א', זה המכתבים של האחר, חיליק מהמכתבים שם, אחר הסתלקות של הרב רב שב. זה היה שנים מאוד מאוד קשים, והיה שם כל רבולוציה, כל הצורים שם ברוסיה. הרב מתאר שם איך ש... כולם עסקונים, רבנים, כולם יאשו אותו עם מה לעשות, המצב עבוד. הרב אומר שם, עד שהכניסי גם בו רוח של יוש, עד שבסוף התחזק עם הפתגם הזה לכתחיל הריבר. גם שפתוך, אם עושים, ברוך יעזור. אז הרב אומר ככה, המיימר הזה הויו לי ליסוד, וביטלתי וביטל בומרס, כל הדיבורים של המקרר רמוסי, ואומרים לשם מה לעשות, זה היסוד. זאת אומרת, בזכות הוורט הזה, הרב התחיל לעבוד, וזה חיזק אותו, וכך התחיל כל היהדות שם ברוסיה, אחר כל החושך הזה, ואחר כך ההמשך, וזה אחר כך באמריקה. האמת היא שכל האחסידס זה בעצם גם כאן באופן כללי, כל האחסידס היא שיטה של התחיל להריבר. כל האחסידס. כאילו, מה יש מה שיוצא? הדרך היה, רואים את זה בהרבה הרבה תחומים שזה מתבטא. פשיט של הסיגופים, פשיט של המוסר, פשיט של הפרישס, שווי עד אבל שם טוב. מה היה השיטה? השיטה היה, שצריך ללכת ממטה למעלה. אדם צריך קודם להזדחך, ולאט לאט הוא, עד שמגיע, קודם סיים הרע, ואחר עשה איתו אוהב. וזה באמת, יש בזה יוחנן, זה באמת נכון, כי יש המשל בלכית התואר, וגם בחסידות יש כזה דברים, שאדם בונה ארמון למלך, אז דבר ראשון צריך לנחקות, ואחר מכניס עם רהיטים, אתה יכול להכניס רהיטים בבית, מול הלכלוך. קודם כל צריך לנקות, ואחר כך. זה נכון, אבל זה דרך מאוד ארוכה, וביחד עם זה שצריך לנקות, ודאי שצריך לנקות, אבל ביחד עם זה צריך להתחיל לעשות אור. השיטה של מה תואר, הרבה דרכים מן החושך, צריך ללכת ממעלה למטה. זאת אומרת, צריך ללכת עם אור, לא עם חושך. היא גם כאלה כתחילה ריבה.